בפרק הקודם דיברתי על החשיבות בניהול משא ומתן נכון, ומה ההכנה הבסיסית שאנחנו צריכים לעשות רגע לפני שאנחנו נכנסים לכל משא ומתן. בפרק הזה אני רוצה לדבר על האסטרטגיה. כמו שהיינו קוראים לזה בצבא, הוראות הבטיחות נכתבו בדם. אז פה אין דם, אבל יש הרבה מאוד ניסיון מצטבר במהלך הדרך, שאני רוצה ככה לתת לכם את התובנות שלי ממהלך הדרך, באיזה אסטרטגיה לנקוט כדי לנהל את המשא ומתן שיביא אותנו לתוצאה המיטבית. ברוכים הבאים לפודבייטס. אלו פרקי סולו קצרים של הפודקאסט שלי בתוך מוחו של יזם נדל"ן. הפרקים האלה נועדו לתת לכם תשובות לשאלות הרבות שאתם שולחים אליי באינסטגרם על עולם יזמות הנדל"ן. שאלות כמו מאיפה מתחילים, מה הם סוגי העסקאות הקיימות בעולם שלנו ולמי הן מתאימות. אני מבטיח לתת הסברים פשוטים למושגים, לעתים מפוצצים מעולם הנדל"ן, ולענות לאט לאט בכל פרק קצת על כל השאלות שלכם. ונעשה את זה בפורום הרחב הזה כדי שכולם יוכלו לשמוע. כמו תמיד, אם מצאתם את החומרים שלי מעניינים ומוסיפים לכם ידע וכלים, תהיו חברים, תעשו עוקב בפלטפורמה שבה אתם מאזינים, ותשלחו למישהו שזה יכול לעניין אותו. לעוד תכנים, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, אלעד אפרגן. בואו נצא לדרך. בפרק היום אנחנו נדבר על האסטרטגיה שלנו בניהול משא ומתן. יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לאסטרטגיה שבה ננקוט כשאנחנו נכנסים למשא ומתן לרכישת נכס. תזכרו, יש הבחנה בין ניהול משא ומתן, זה כשאנחנו מגיעים לרכוש, לבין מחירות, שזה כשאנחנו מוכרים. מחירות יהיה פרק בפני עצמו. כרגע אני מדבר על האסטרטגיה שלנו בניהול משא ומתן. בפרק הקודם דיברתי על החשיבות בניהול משא ומתן נכון, ומה ההכנה הבסיסית שאנחנו צריכים לעשות רגע לפני שאנחנו נכנסים לכל משא ומתן. בפרק הזה אני רוצה לדבר על האסטרטגיה. אני אגיד לכם את האמת, אני לא חושב שיש איזשהו קורס שמלמד אסטרטגיה במשא ומתן בצורה כזאת, היא בטח לא בנדל"ן. זה משהו שבנוי מניסיון. עברתי הרבה מאוד משאים ומתנים בדרך לרכישת נכסים, או אפילו בעולמות של התחדשות עירונית, בהחתמת פרויקטים. יש כל מיני אלמנטים כמו שהיינו קוראים לזה בצבא, הוראות הבטיחות נכתבו בדם. אז פה אין דם, אבל יש הרבה מאוד ניסיון מצטבר במהלך הדרך, שאני רוצה ככה לתת לכם את התובנות שלי ממהלך הדרך, איך לנהל, באיזה אסטרטגיה לנקוט כדי לנהל את המשא ומתן שיביא אותנו לתוצאה המיטבית. אז אחד הדברים הראשונים, נתחיל מדבר פשוט. כדי להתחיל משא ומתן באזורים נוחים, אתם זוכרים, אמרנו, אנחנו רוצים לראות את הצד השני נינוח איתנו. הוא צריך להרגיש בתת מודע שלו שהוא מחובר אלינו. הרבה יותר נוח לו לעשות איתנו משא ומתן, הרבה יותר נוח לו להיות גמיש במחיר, אם מישהו מרגיש שהוא מחובר אליו. אני רוצה להיות בנקודה הזאת, בנקודה הזאת אני רוצה לתפוס אותו. ולכן אני צריך לעשות כמה פעולות. הפעולה הראשונה יכולה להיות לשבור את הקרח באמצעות מתווך. יש איזו נטייה ישראלית כזאת להתבלבל ולחשוב שמתווכים זה משהו שצריך להימנע ממנו ולעקוף אותו ולנסות דרכו ומעליו, מתחתיו ומצדדיו. העניין בתיווך, ברגע שאנחנו מבינים את זה, אז אנחנו גם עושים שימוש נכון במתווך, זה שמתווך מכיר את הצד המוכר, והרבה פעמים הוא יכול לייצר איזושהי שבירת קרח בינינו לבין המוכר. חשבו על זה ככה, אתם נכנסים לנכס ואתם באים לקנות אותו ללא מתווך, אוטומטית הצד שמוכר הוא במנגנון לובש על עצמו, איזשהו שריון, איזשהו מנגנון הגנה אוטומטי של אתה בא לקנות, אתה בטח תנסה להשיג את המחיר המינימלי, אני בא למכור, אני לא מכיר אותך, אני אמנע מליצור איתך איזשהו חיבור, או אני אהיה קצת יותר קשוח בעמדות שלי. ברגע שיש מתווך ביני לבינו, מתווך באנגלית אגב זה מידלמן, איש אמצע, ברגע שיש ביני לבינו איזשהו מתווך, המתווך הזה בעצם שובר את הקרח. הוא גורם לו להרגיש שהנה הבאתי מישהו מוכר. הוא מוכר לי ולכן חבר שלי הוא חבר שלך. השימוש הזה הוא השימוש המיטבי ביכולות של המתווך. הרבה פעמים זה מה שיוביל אותנו לעסקה הכי טובה מבחינתנו. אז צריך לראות שאנחנו עושים שימוש נכון במתווך, והוא יכול להיות חלק מהאסטרטגיה שלנו לניהול משא ומתן. דבר נוסף, מאוד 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 חשוב, הוא בסיסי בעצם בעניין הזה של ניהול משא ומתן. תמיד, אבל תמיד כשאתם נכנסים לנהל משא ומתן, תשאירו את עניין המחיר לסוף. כשאתם מתעניינים בנכס ואתם רוצים לקנות אותו, אם תיכנסו לנכס, חשבו ככה, אתם נכנסים לנכס, והדבר הראשון שאתם מדברים עליו, או בטלפון אפילו, לא עלינו, אתם מדברים קודם כל על המחיר. אז מה המחיר? 1,800,000, תגיד, יש מצב להנחה? אחי, עוד לא ראית את הנכס. אחותי, עוד לא ביקרת בנכס. על מה אתם מדברים? הצד השני, הצד שמוכר, אף פעם לא ייקח אותנו ברצינות מלאה, אם אנחנו נדבר על עניין המחיר ממש בהתחלה.
ברגע שאנחנו מדברים על המחיר ממש בהתחלה, אנחנו נתפסים כלא רציניים. אנחנו נתפסים ככאלה שמנסים לחפש מציאות. מתי מייחסים לנו חשיבות יותר מבחינת הצד שמנהל איתנו משא ומתן? מתי הוא מייחס לנו יותר רצינות, יותר חשיבות בדרך שבה אנחנו מנהלים איתו משא ומתן? כשאנחנו נוגעים בעניין המחיר רק בסוף. ברגע שהעניין של המחיר נשאר לסוף, והשאלות לפני כן והשיח לפני כן הוא על הנכס עצמו, על הסביבה, על העסקה, אבל לא על המחיר עצמו, הצד השני אוטומטית מפתח איזושהי ציפייה, הוא כבר נקשר אלינו באיזשהו אופן. ככה שכשמגיעים למחיר איתו בסופו של יום, זה הדבר היחיד שנשאר. ואם זה הדבר היחיד שנשאר, אנשים כשהם מגיעים לקצה ונשאר רק עוד דבר אחד, הם הופכים להיות יותר גמישים איתו. אני מעדיף שהם יהפכו להיות יותר גמישים עם עניין המחיר. ולכן אני תמיד אעדיף להשאיר את עניין המחיר לסוף. בסדר? אז נשאיר את עניין המחיר תמיד לסוף, אף פעם אל תדברו על המחיר, ואם אתם יכולים לקבל הנחה, בטח לא בהתחלה, אם אתם יכולים לשפר את המחיר, בטח לא בהתחלה. בסדר? הדבר הבא שאנחנו צריכים לקחת בחשבון באסטרטגיה של ניהול משא ומתן, זה לתת איזשהו טווח מחירים. זאת אומרת, ניקח את זה לדוגמה בסחירות, בסדר? אתם נכנסים לנכס ואתם רוצים לזכור את הנכס הזה. הדוגמה בסחירות היא הרבה יותר פשוטה להבנה, ולכן אנחנו נעבוד איתה רגע. כל מי שפה סוחר דירה, תחשבו על זה ככה, אתם נכנסים לנכס, אתם ובת הזוג שלכם, אתם ובן הזוג שלכם, נכנסים לנכס הזה ומסתובבים בו. אתם מסתובבים בנכס ורואים את החדרים, רואים את המטבח, רואים את הסלון, ואז מגיעים לשלב שמדברים על המחיר. העניין פה הוא לתת איזשהו טווח של מחירים. נניח שראיתם במודעה את המחיר של הנכס, ומבקשים על הנכס הזה, לא יודע מה, 6,000 שקלים לחודש. הסתובבתם בנכס, ראיתם את הנכס ואתם מגיעים לשלב שאתם מדברים על תנאי הסחירות, מתי הנכס מתפנה ולכמה זמן הסחירות, ואז אתם אומרים את הדבר הבא. הנכס הזה בעיניי שווה סחירות של בערך, בלי המילה אפילו בערך. הנכס הזה שווה בעיניי בין 5,500 שקלים ל-5,700 שקלים לחודש. מה עשינו פה? אנחנו יודעים שהמחיר הוא 6,000, אבל אנחנו נתנו איזשהו טווח. איזה טווח? בין 5,500 ל-5,700. העניין בסיפור הזה זה שהנחנו איזשהו מספר על השולחן. המספר הזה שנח על השולחן כרגע, סביבו אנחנו נסתובב. גם אם המוכר או המזכיר יגיד פה במקרה הזה, יגיד, כן, אבל הדירה הזאת היא ב-6,000. אז יש פה איזשהו אלמנט שנכנס לפעולה ברגע שהנחנו את זה בצורה הזאת. הדירה הזאת שווה לנו בין 5,500 שקלים ל-5,700 שקלים לחודש. מה עשינו? נתנו איזשהו טווח, עם טווח תחתון, טווח עליון, ואמרנו, זה טווח המחירים שאנחנו מעריכים את השווי של הדירה הזאת, עבורנו, לא עבור מישהו אחר, עבורנו. קודם כל, הצד השני מבין שיש פה לקוח רציני שמבין על מה הוא מדבר. מעבר לכך הוא אומר, יש פה טווח, אני רוצה לקחת את הטווח העליון. כשאתם אומרים בין 5,500 ל-5,700, תהיו מוכנים לשלם את ה-5,700. האמת, תהיו מוכנים גם לשלם 5,800. אבל עם טווח שאתם מוכנים לשלם את הרף העליון שלו. למה? פסיכולוגית, הצד השני רוצה לדעת שהוא הצליח לנצח אתכם, באיזשהו דו-קרב. זאת אומרת, אם אמרתם שאתם רוצים בין 5,500 ל-5,700, אם בסוף תשלמו 5,700, הוא ניצח במשהו, הוא לקח לכם את הרף העליון שהייתם מוכנים לשלם. זאת אומרת, הוא הצליח לשכנע אתכם במשהו. מה שבסופו של דבר אתם עשיתם, זה לקחתם את הנכס בדיסקאונט, בהנחה, מהמחיר שהוא ביקש. בסדר? אז הרבה פעמים כשאנחנו נותנים טווח, ואנחנו תוחמים את המחיר בין זה לבין זה, הרבה יותר קל לנו לסגור את העסקה במחיר יותר נמוך, כי בעצם גידרנו איזשהו משהו, נתנו איזשהו מחיר ששמנו אותו על השולחן, ועכשיו סביבו מסתובבים. אותו דבר אגב ברכישת דירה, אם הדירה נמכרת המחיר המבוקש הוא 1,800,000, אתם תמיד יכולים להגיד, אנחנו מעריכים את המחיר של הדירה הזאת, בין 1,650,000 ל-1,675,000 שקלים. אפשר אפילו לתת טווח יותר רחוק, בין 1,650,000 ל-1,700,000, ולהיות מוכנים לשלם את 1,700,000. זה עדיין דיסקאונט של 100,000 שקלים. לא תמיד זה יעבוד, הרבה פעמים זה כן יגרום לצד השני לערער את המקום שלו. תחשבו על זה ככה, אין מחיר ידוע, כתוב, זה לא שפתחנו מחירון לוי יצחק, ואמרנו, אוקיי, הרכב הזה לפי מחירון לוי יצחק שווה X. לא. בדירות אין לנו מחירון לדירות, אנחנו יכולים להיות ניזונים מזה שנעשו פה עסקאות אחרות, אבל לכל דירה יש את הניואנסים שלה, ברכב, הרבה פעמים יש סאנרוף, זה בא לידי ביטוי, אם יש תוספות, זה בא לידי ביטוי, או שלא. פה בדירות, אי אפשר לקמת את זה. ולכן, המחיר הוא תלוי ניהול משא ומתן. כשאני מנהל משא ומתן, אני רוצה לתת איזשהו טווח כדי שהצד השני ירגיש בנוח, כאילו הוא ניצח אותי במשהו, כשבפועל לא אכפת לי להפסיד במשחק הקטן הזה, כי אני יודע שניצחתי במשחק הגדול. אז תמיד תיתנו איזשהו טווח,
ותהיו מוכנים לשלם את הרף העליון של הדווח הזה. בסדר? עוד משהו קטן, כשאנחנו מנהלים משא ומתן, באסטרטגיה שלנו, כשאנחנו מנהלים משא ומתן, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד יצירתיים בנוגע למתווה של העסקה. אנחנו חייבים לבוא בראש פתוח, open-minded. לבוא למשא ומתן הזה לא עם דרך מאוד מסוימת לבצע את העסקה. אני רוצה לקנות את הקרקע הזאת, ועכשיו אני יודע שאני יכול לשלם את זה ככה וככה, זה העסקה. לא. הרבה פעמים תוך כדי שיחה מתפתחות כל מיני דינמיקות בינך לבין המוכר, שיכולות לאפשר לך לבצע את העסקה בצורה אחרת, שמיטיבה איתך. לא חשבת עליה מראש, לא ידעת שהיא יכולה לעלות, אבל תוך כדי שיחה אתה מבין את זה. אם אתה מבין את זה, ואתה יכול להיות יצירתי בנוגע למתווה של העסקה, אתה שומר על ראש פתוח, הרבה פעמים אתה תמצא את עצמך נכנס לעסקה בצורה מסוימת, ואז מצאת לעצמך איזשהו נתיב שמוביל אותך לאותה עסקה, אבל בדרך טובה יותר, עם פחות הון עצמי, עם שימוש בכסף של המוכר עצמו, עם שימוש או לא יודע, שיתוף פעולה עם המוכר עצמו בצורה של שותפות על הרווחים, או כל דבר אחר. יש הרבה מאוד אפשרויות. העניין הוא שכשאנחנו נכנסים למשא ומתן, אנחנו תמיד צריכים להשאיר לעצמנו עוד נתיבים, לא לשים 4 קירות ולהגיד, זה מה אני יודע, זה מה אני עושה. להיות נורא נורא גמישים מבחינה פרדיגמלית, כשאנחנו נכנסים למשא ומתן הזה, והרבה להקשיב, כל הזמן להקשיב. אמרנו, אחד הדברים הבסיסיים במשא ומתן זה להקשיב לצד השני, כי אנחנו יכולים לשאוב הרבה מידע מההקשבה הזאת. בואו נדבר על כמה דברים בסיסיים בתוך המשא ומתן, במסגרת האסטרטגיה שאנחנו צריכים לעשות. אני אדבר איתכם על זה, תחשבו על עצמכם, נכנסים היום לקנות, אתם יודעים מה? בואו נחשוב על עצמנו כמוכרים. אם הצד השני יתנהג אלינו בצורה מסוימת, איך אנחנו נגיב? אחד הדברים שאתה לומד במשא ומתן בצורה הכי מובהקת, זה שאם אתה משדר בכל רגע נתון במשא ומתן יכולת לוותר על העסקה, זה גורם לצד השני אוטומטית להוריד למחיר המינימלי שהוא יכול לקחת ממך, שהוא רוצה לקחת ממך. זאת אומרת, אם אני משדר לצד השני, אני הולך, קצת כמו הוא בתאילנד, אני הולך, בסדר? אם אני משדר לו יכולת לוותר על העסקה בכל רגע נתון, זאת לא העסקה של החיים שלי. אם יסתדר לנו במחיר, על הכיף, כי אם לא קרה כלום. אנשים לא אוהבים להרגיש דחויים. כולם רוצים לחשוב שמה שיש להם למכור, אתה רוצה לקנות. הגעת לראות את הדירה שלי, אתה כנראה רוצה לקנות אותה. עכשיו, אם אתה אומר לי שאתה לא רוצה לקנות אותה, מה זה אומר עליי? שהדירה שלי לא מספיק טובה? מה אני רוצה לגרום לך? אני רוצה לגרום לך להגיד שאתה רוצה לקנות את הדירה שלי. בשביל זה, אני שוכח את כל האסטרטגיית מחירה שלי, ואני ארד למחיר המינימלי. איך אני עושה את זה? אני כקונה, איך אני עושה את זה? אני משדר לצד השני יכולת לוותר על העסקה בכל רגע נתון. אני יכול להשתמש במילים כמו, אם זה מסתדר, אחלה על הכיפק, אם לא, לא נורא, יש עוד עסקאות. אם זה שלי, זה שלי. אני לא, אתה יודע, אני לא יהפוך עולם. אני רוצה את העסקה, אבל, אם זה מסתדר, לא בכל מחיר. ברגע שהצד השני שומע את זה, הוא מבין שיש לך יכולת לוותר על העסקה. הוא מבין שאם הוא לא יגיע למחירים שהם הגיוניים לך, אז אתה תוותר על העסקה. כמו למשל, ניקח את הדוגמה הקודמת שדיברנו על דווח מחירים, אני מניח שהדירה הזאת, עבורי הדירה הזאת שווה בין 1,650,000 ל1,700,000 שקלים. יבוא המוכר ויגיד לך, לא, אני מבקש 1,800,000, מה פתאום? תשמע, זאת הערכה שלי לגבי השווי של הדירה הזאת, בהתחשב בעסקאות אחרות שבוצעו פה באזור. אני מעריך אותה במחיר הזה. אם זה יסתדר, אחלה, אני יודע לעשות עסקה. אם לא, אני את שלי עשיתי את המקסימום, באתי לראות, הראיתי נכונות. זה המקסימום שלי. יש דברים שנאמרים במילים, ויש דברים שנאמרים במחוות גוף, על זה נדבר בפרק אחר לגמרי, אבל ברגע שעשיתי את זה, הצד השני מבין, וואלה, יש פה מישהו שמוכן לוותר על העסקה. זאת אומרת, הוא מעריך את המחיר ככה וככה, אני רוצה לגרום לו לשלם לפחות את הרף העליון. ברגע שהוא עובר למוד הזה, הוא אוטומטית ירד במחיר, הוא אוטומטית יעשה הכל כדי לשכנע אתכם, לרכוש ממנו את הנכס, להתעניין בנכס שלו ולהביע עניין ברכישה שלו. בסדר? אז חשוב מאוד שבכל רגע נתון, תשדרו יכולת לוותר על העסקה. משהו קטן, מכירים את זה מהצד של הרוכשים. אתם מכירים את זה כשאנחנו באים, מי שיצא לו להיות בתאילנד למשל, אנחנו מגיעים, מבקשים לקנות משהו מהדוכן, שואלים כמה זה, הוא מוציא לנו מחשבון, רושם איזשהו מספר, או היא מוציאה מחשבון, רושמת לנו איזשהו מספר ומחזירה לנו. אנחנו כישראלים תמיד עושים חלקי 3, מחזירים לו את המחשבון, אז אומר לנו, sorry, not can do, too cheap. ואז מתחיל איזשהו משא ומתן. אם אתה ישראלי ממוצע, אתה מסתובב והולך והוא קורא לך חזרה. אם אתה קצת פחות ישראלי ממוצע, אז מה שקורה זה בדרך כלל, אתה אומר לו, אוקיי, מחזיר לו את המחשבון עוד פעם ומנהל איתו משא ומתן. אני למד אתכם בהמשך איזושהי טכניקה שהם יודעים מתי אתם בעניין של מוצר או לא, שקשורה לקריאת שפת גוף, אבל בגדול,
אם הלכתם, שידרתם יכולת לוותר על העסקה בכל רגע נתון, זה גורם לצד השני ממש ממש לרצות אתכם. אז הוא ייתן לכם את המחיר המינימלי, כי הוא יודע שכבר ויתרתם. כשמה שהם נתנו לכם קודם, הדיסקאונט שהם נתנו לכם מקודם, הוא לא מספיק, הוא צריך לעשות מאמץ יותר גדול. אז אם הוא קורא לכם חזרה, כנראה שניצחתם במשא ומתן הזה. עכשיו, זה לא הפסד וניצחון, אלא השגתם את זה במחיר המינימלי האפשרי. בסדר? הדבר השני, זה חשוב מאוד כשאתם נכנסים לסוג מסוים של עסקה. נניח שמצאתם קרקע שאתם רוצים לעשות עליה, בית פרטי שאתם רוצים לעשות עליו עסקת קומבינציה, ולבנות איזשהו בניין. בסדר? חשוב מאוד שתציגו טרק רקורד בתחום הספציפי של העסקה הזאת. זאת אומרת, אם אתם רוצים לעשות עסקת קומבינציה, והגעתם לאותו בית, ואתם מתחילים לנהל משא ומתן עם הבעלים, אתם צריכים לשדר לו יכולת לבצע עסקאות מהסוג הזה. זאת אומרת, להציג לו, אם ביצעתם עסקאות מהסוג הזה, אז תציגו טרק רקורד בעסקאות מהסוג הזה. עשיתי עסקה כזאת פה, ועשיתי עסקה כזאת שם, ועשיתי עסקת קומבינציה פה, ועסקת קומבינציה שם. מה זה גורם לצד השני? הצד השני רוצה לדעת שאם הוא הולך לעסקת קומבינציה, הוא עושה את זה עם מישהו שיש לו ניסיון. הוא יודע שאתם יודעים על מה אתם מדברים. ברגע שצד יודע שאתם יודעים על מה אתם מדברים, הוא פחות מאתגר אתכם מבחינת הידע. למה? אף אחד לא רוצה לחשוב שהצד השני יודע יותר ממנו. בטח ובטח לא להבליט את זה שהצד השני יודע יותר ממנו. ברגע שאני משדר שאני עשיתי משהו כזה, הצד השני קצת פחות נוח להתחיל לחקור אותי, פחות נוח להתחיל לאתגר אותי במחיר, באחוז הקומבינציה, בדברים האלה. בסדר? אם אין לכם טרק רקורד, זה נורא פשוט. אם אין לכם טרק רקורד, תמיד תלכו לעסקאות אחרות שבוצעו, וזה יכול לקרות בתחילת הדרך. תמיד תלכו לעסקאות אחרות שבוצעו, ואתם יודעים לתת את הנתונים שלהם. זאת אומרת, אם אתם באים לעשות עסקת קומבינציה, כמו בדוגמה שדיברנו עליה, ואין לכם, לא עשיתם עסקאות קומבינציה לפני, תמיד אתם יכולים להשתמש בנתונים של עסקאות קומבינציה שבוצעו בסביבה. זאת אומרת, אתם מציעים עסקת קומבינציה ב-70-30. אני אסביר על זה בפעם אחרת שנדבר על זה, אבל אתם מציעים עסקת קומבינציה באחוזים מסוימים, 70-30, 70 לכם, 30 לא. ואז הוא אומר לכם, רגע, למה 70-30? אתם אומרים לו, תשמע, למעלה פה נעשתה עסקת קומבינציה ב-70-30, פה נעשתה עסקה לא יודע, 72-28, ופה נעשתה עסקה ב-71-29, העסקה הזאת צריכה להתבצע ב-80-20. ברגע שהראיתם נתונים בדוקים מהשטח, מאוד קשה לערער עליכם, ואז הרבה יותר קל לכם להשיג את התוצאה הרצויה לכם. אנשים מתקשים להתמודד עם נתונים, עם ידע אמיתי. אם אתם, סליחה על הביטוי, מחרטטים, והם עולים על זה, זה לא טוב. אבל אם אתם משתמשים בנתונים בדוקים, קשה מאוד להתווכח איתכם, וקשה מאוד אגב גם לבדוק אם יש לכם טרק רקורד כזה. כי ברגע שהשתמשת בנתונים אחרים, זה מדלל או מטשטש את העובדה שאין לך טרק רקורד. בסדר? מאוד חשוב לעשות את השימוש הזה במשורה ובצורה נכונה, בזהירות. עוד משהו שאתם יכולים לעשות במסגרת, או צריכים לעשות, תלוי בכם, במסגרת האסטרטגיה שלכם בניהול משא ומתן, זה לשתף את זה שמוכר לכם את הנכס, בנתונים על הרווחים העתידיים שאתם צופים שהעסקה תניב לכם. עכשיו, למה שתעשו כזה דבר? אמרנו מקודם שהרבה פעמים זה שמוכר, יש לו נכס, ואם יקנו ממנו את הנכס, גם יהיה לו כסף. זאת אומרת, מה אנחנו מחפשים בתור יזמי נדל"ן, בטח בתחילת הדרך? אנחנו מחפשים הרבה פעמים משקיעים, אנחנו מחפשים אנשים עם כסף או אנשים עם נכסים שיכולים להיות שותפים שלנו בעסקאות. אם נעבוד נכון ונשתף ברווחים, אנחנו בעצם שותלים אצל הצד השני את הרעיון, שכדאי לו לעשות את זה איתנו ביחד, כי הוא יגיד לעצמו, בוא'נה, אני הולך למכור לו את הנכס ב1.5 מיליון, הוא הולך לעשות פה שיפוץ, לא יודע, 100-200 אלף שקלים, והוא הולך למכור את הנכס הזה ב2 מיליון שקלים. אז איפה אני בתמונה? עכשיו, הוא לא אומר לכם את זה, הוא שואל את עצמו את זה, ואז השלב הבא לזה, זה שאתם מתגרים באותו מוכר ואומרים לו, תגיד, למה אתה לא עושה את זה בעצמך? לכאורה אנחנו באמת יורים לעצמנו ברגל, כי אז הוא עלול לחשוב שהוא יכול לעשות את זה בעצמו, ולא כדאי לו למכור את הנכס רק ב1.5 מיליון, וכדאי לו לעשות את השיפוט. אלא שפה אני מבקש מכם להיות פחות ישראלים. הרבה פעמים הצד השני אומנם יחשוב שהוא יכול לבצע יותר, או להשיג יותר על הנכס שלו, אבל החוכמה היא שהוא יודע שהוא לא מסוגל להתמודד עם זה לבד, כי הוא הייטקיסט ואין לו זמן, כי הוא עובד בעבודה כזאת או אחרת ואין לו זמן, או כי אין לו עניין. הוא פשוט לא יודע מאיפה מתחילים. אבל אם אני אניח את זה מספיק נכון, ואני אשתול את זה אצלו מספיק נכון, אז הרבה פעמים תגיע הצעה מהצד השני, בוא נעשה את העסקה הזאת ביחד. אולי אתה תעשה את השיפוצים, תהיה אחראי על זה ונתחלק ברווח. ואז מה השגתי? אני גם לא צריך לקנות את הנכס, אני יכול לתפעל את השיפוצים ולהרוויח כסף מבלי להביא כסף. הרבה פעמים זה יכול להיות מתווה של עסקה, זה יכול להיות אחלה מתווה של עסקה.
כל מה שאני צריך לעשות, זה לשתף אותו ברווחים שאני צופה, לשאול אותו למה הוא לא עושה את זה, ולעדכן אותו שאני פתוח לביצוע שיתופי פעולה מהסוג הזה. איך אני עושה את זה? אם עשיתי את זה כבר לפני כן, אני יכול להגיד לו, תשמע, היה לי בן אדם כמוך שרצה למכור, ואז הוא הציע שנעשה את העסקה הזאת ביחד, עשינו את העסקה הזאת ביחד, הוא הרוויח ואני הרווחתי. ברגע הזה אתם זזים אחורה. ברגע שזזתם אחורה, הצד השני בכיף יציע לכם, והוא גם יהיה בטוח שזה רעיון שהוא חשב עליו בעצמו. זה בסדר גמור לגרום לו לחשוב שזה רעיון שהוא חשב עליו בעצמו, זה בסדר גמור שאתם מתנהלים בדרך הזאת. אתם מבינים, זוכרים שאמרתי, דע מאין באת ולאן אתה הולך, אתם מבינים מה אתם יכולים להשיג מהעסקה הזאת, ואתם ממקסמים את האפשרויות שלכם. עכשיו, אם עשיתם את זה בצורה הזאת, ונניח שהצלחתם להשיג נכס כזה, שאתם יודעים לעשות עליו עסקה גם בלי להביא כסף מהבית, חשבו כמה אופציות נפתחות בפניכם, כמה נכסים כאלו אתם יכולים לעשות במקביל. זאת החשיבות האמיתית של ניהול משא ומתן נכון. זאת החשיבות האמיתית בניהול אסטרטגיה נכונה, כי אתם בונים את זה כמו שצריך. בדרך הזאת אתם יכולים ממש לאלה שרוצים להרחיק לכת. אתם יכולים לתת חיזוק, מה שנקרא כפית חיזוקית. אתם יכולים להציג גם יתרונות מיסויים בלבצע את העסקה בדרך הזאת. אם הוא יבצע אתכם את העסקה ויעשה איזושהי השבחה לנכס שלו, שאתם תטפלו בהכל ואתם תדאגו להכל וגם תמכרו אחרי זה יותר יקר, ברגע שאתם תציגו את היתרונות האלה, נעלתם בעצם את המחירה והוא לא רואה סיבה למה לא. הוא אומר לעצמו, אז אני אחכה עוד קצת, ואז אני אקבל יותר על הנכס שלי. תחשבו על זה ככה, דיברנו מקודם, אם יש לו נכס שהוא רוצה למכור ב1.5 מיליון, אם אתם תעשו לו שיפוץ, לא יודע, ב150,000 שקלים, אז הנה אנחנו ב1,650,000, ואתם יודעים למכור את הנכס ב2 מיליון שקלים. הנה יש לנו 350,000 שקלים רווח, שבהם אנחנו יכולים להתחלק איתו חצי-חצי, אחרי תשלום מיסים, אחרי הכל. בוא נגיד שנשארנו רק עם 200,000 שקלים, והוא לקח 100,000 שקלים ואתם 100,000 שקלים. הוא קיבל על 1.5 מיליון שלו 1,600,000. אתם קיבלתם 100,000 שקלים בלי להביא שקל מהבית. אם זה מתאים, יכול להתאים לו, בבחינת מה שנקרא זה נהנה וזה לא חסר, אחלה, יש לזה יתרונות מיסויים, יש 1,000 דברים. אבל אתם ייצרתם יש מאין. עכשיו תגידו לעצמכם, כל הכאב ראש הזה בשביל 100,000 שקלים. זה מה שקורה למרבית האנשים שהם מתעסקים בנדל"ן. פתאום 100,000 שקלים לא נראה כסף גדול. הם אומרים לעצמם, אני משלם מס, מה נשאר לי? לא היה לך לפני כן את 100 האלה, גם 100 כאלה שמשלמים עליהם מס. תמשיך לעשות את מה שאתה עושה, ותעשה את זה במקביל. זה רע? כנראה שלא. אז חברים, עד כאן על אסטרטגיה בתוך ניהול משא ומתן. יש עוד כמה דברים שאפשר לגעת בהם, וזה באמת יכול להסתעף להרבה מאוד מקומות. הדבר הכי חשוב בזה, זה תתנסו במשא ומתן. תלכו ותתעניינו בדירות. תלכו ותתעניינו בדירות לרכישה, תלכו ותתעניינו במגרשים לרכוש אותם, זאת אומרת, מגרשים למחירה, ותנסו את הכישורים שלכם במשא ומתן. אל תפחדו על זה שאתם שורפים עסקאות. עסקאות יש בלי סוף. העניין הוא רק לתרגל את מי שאתם, שכשתגיעו לעסקה אמיתית שאתם רוצים, שתגיעו למצב שאתם רוצים לבצע עסקה, יהיו לכם כבר את כל הכלים, אתם תרגישו את הצד השני. ככל שתנהלו יותר מסעים ומתנים, אתם תדעו לעשות את הג'אז הזה, את הריקוד הזה, בתוך המשא ומתן, אתם תדעו לזוז ימינה ושמאלה ולתמרן את המשא ומתן למקומות שאתם רוצים, לתוצאות שיטיבו איתכם הכי הרבה. מקווה שאהבתם את מה שדיברנו עליו בפרק הזה. אם כן, תהיו חברים, תשלחו את זה לאיזשהו חבר, ותוסיפו עוקב בפלטפורמה שבה אתם מאזינים. מעבר לזה, לתכנים נוספים, אתם יכולים לעקוב אחריי בסושיאל, אלעד אפרגן, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. ביי ביי.